חיזבוץ ואב גומון ועיר שושון. ואב גומון ועיר שושון, צהלו ושמחו. ליהודים אוי סוי ובשמחו, וסופוים ביחו, ובכל מדינות ומדינות. ובכל עיר פה עיר, וכויים אשר פן המלך ותוסרים, מגיע הסיבו ותוסרים ליהודים, משתה ויום טוי, ורבים מהמאות, סיידים, כי נופל פחד היהודים עליהם, שבשנינו סור חוידש, וחוידש עלו, בשלושו סור יוים בוי, אשר הגיע, פן המלך ותוסרים ויוסו יתבים, אשר סיברו אויבי היהודים, לשלוט בוהם, ונפו יחו, אשר ישליטו היהודים, אלמו וסויניהם. ניקלו היהודים בעוריהם בכל מדינוי סמלת, נפש בראש לשלוח יד ומבקשים את היהודים הולך וגודוי ויחו היהודים בכל אויביהם כסרת ערך והפגיעם ועובדות ויעשו בסוכניהם כרצינות ושושן אביבות יהודית להבד חמש מאוי שנת על הדלפון, תספת ואת קוראת ואת הגליה ואת הדידת ואת פרמשת ואת הנושא ואת הדידה ואת ואת ואת